למסגרת. 15 עצירות מ-43 סגירות במשחק הראשון של סטויקוביץ', הוא פותח טוב את המשחק. או הסיב, עוד לא כל התאומים, אבל הוא בעניינים חזק. עצירה טובה של סטויקוביץ', לא קל לעצור את ג'קיץ'. יכולות שלהם. וואו, מה הם עושים פה? חשבנו שזה יסתיים בשער של גיל פומרנץ, אבל יש שוער בשער. מדברים בהגנה. פומרנץ שולח למוטולה, סטויקוביץ' בפעם החמישית היום. את ההתקפה, ויין מחזיר, וזו הצלה של סטויקוביץ', ופעם נוספת, טומיסלב סטויקוביץ'. איזה מופע של סטויקוביץ'. זה תומה, הוא בכושר אדיר תקופה, וזה יפה לראות את זה אחרי שהוא היה שחקן. לנגנסוור עם ארבעה שערים, רק שער אחד. סטויקוביץ' עוצר, יש שם כניסה. שטל הרשקוביץ'. הוא הורחק פעמיים, עוד אחר כך אחת והוא בחוץ. עצירה טובה מאוד של סטויקוביץ'. למרות שהיו להם שניים, שלושה. אין שריקה, גילי פומרנץ לא עושה את השער! סטויקוביץ', מצוין. הם צריכים לזרוק לשער, עצירה טובה. שק, ואין משתחרר, נותן כדור לפינה, המתגל טועה, עצירה של סטויקוביץ', אשדוד מנצחת ברמת השרון, 26-25.